אנחנו צריכים להיות ביחד. אז שלום לכולם, כאן שובל, והיום תשלח לי פיטי. זה משחק תשלח לי... פיקסל, אבל בשבילי הוא די חדש כי בקושי אני משחק בו. באמת? כן דנה, קופס אנד קרימס. אוקיי, אז אני אשלח לך פארטי. תשלח לי. לא, תעשה את זה מחדש. את מה? את את הסרטון. למה? התחלתי אותו כבר, זה אחד חדש. יאללה. אוקיי, אז מתחילים לשחק, תגיד לי אם זה מכניס אותך. לא. לא הכניס? אני יודע למה. לא נכנס לי. איפה אתה? נכנסת? לא. עכשיו נכנסתי. איפה את? הנה. טוען לי טקסטורה. איך אין לך טקסטורה? טוען לי הטקסטורה. את באה להתחיל משחק? נגמר לך טעינת הטקסטורה? הטקסטורה ניתנה לך? אני אוציא את המרק. אני בודקת, לא נפתח לי המייקרופון. אני לא מחמם, אני רק מוציא אותו כשנבוא אני בינתיים עושה את הפרקור ואני אחזור אליכם כשדנה תחזור. צריכה זמני ודנה נכנסה. נכנס לך? תיכנס לטים A. טים A. באיזה טים אתה? A. הנה את. הנה את מעלייך. איך עושים? נכון. שכחתי איך עושים רלוד. אם את רוצה לאסוף רובה אז תלחצי על Q ואז זה יזרוק לך. אבל הרובה הזה והרובה שיש לך זה אותו דבר. יאללה, את באה? אני רוצה לעשות קילים. וואו, מה זה הרעש הזה? אני לא עושה על צלילים. בוא לכאן. אתה בא? בוא. כאן. חייבים ללכת נקודה בי. לנקודה בי. אתה מוביל. אתה צלח את זה. לא. יאללה, בואי. הייתי חייבת לראות. לא, הוא הרג אותי בהדשוט. דנה, תרגיע אותו. תראה, ראיתי אותך. גם את מתת? את מתה, דנה. הם ינצחו, דנה. איזה מגניב. נפלתי מהעולם. איך זה הגיוני? אני רואה כאן את מתחת של העולם. סליחה, את התחת שלו. לא, שיט, לא קניתי. כאן. I'm reloading, cover me. אני אהיה כאן. What to see? Yeah. Tell me your play and tell me what you gotta see you again and see you again. לא בלשחק ככה. כאילו בלשחק. יש 15. למה? 14. למה לא בא לך לשחק? ככה, לא בא לי. 13. כל הזמן נפתח השירות שלי. אבל אנחנו צריכים, אני צריך להכין את לעשות סרטון. מה אין? השרת שלך. לא, עוד לא.
6, 5, Go, 4, go, go. 5, I'm reloading. Cover me. 4, 3, 2, 1. אוקיי, סטארט, יופי. אולי נעבור נוריד את זה? אני אשלח לך. הנה זה. אני באמצע הסיבוב הזה. טוב, אז בסדר. וחזרנו, ואני בשרת של דנה. את עושה אותי אופי שלך את השם. דנה, למה רק אני בשרת? שנייה, אני עושה אותך אופי. אז למה את לא נכנסת לשרת? כי המייגה שלי נתקע. להתאבד או לא להתאבד? זו השאלה. את האופי. עשיתי אותך אופי. טוב, אני הולכת לעשות פיפי. ממני, לא? לא. נחזור לכם שדנה... דנה חזרת? דנה? מה? חזרת? אתה אופי עכשיו. יש פסוס לבן, 2. הם יפים מאוד. דנה, את חייבת להיכנס. כן. להגיד לך מה הכי קשה בסוסים, מה אני הכי שונא בסוסים הלבנים? מה? שקשה לאלף אותם, שקשה לאלף אותם, כאילו הם כל שנייה מורידים אותך. לא מעניין. דנה, את נכנסת, נמאס לי להיות פה לבד. לא יכולה להיכנס. מה? הורדת אותי מאופי, דנה. מה? הורדת אותי מאופי? אני עשיתי אותך לא אופי. למה? אתה רוצה שאני אשים אותך אופי? כן. טוב, עוד שנייה. אני שמה כאן. למה הוא ככה עושה לך? הוא מעצבן אותך, מרתיח לך? כן, גם אני חושבת ככה. אני בטוח שאת חושבת ככה, ואני אומר לה, אבא שלך אמר לך, את פשוט לא אומרת. כן, אמרתי לו. שלום. את עשית אותי אופי בחזרה או לא? לא. מה?
אתיופי בחזרה. שנייה. שלשום היא הביאה אותה, נתת את האוטו איפה הדתי, ולקחה אותה איתה לחדרה, הייתה צריכה לשמור על נכדים שלה. מה את עושה? למה? מה עשיתי? רציתי שתעשי אתיופי. הנה סחוב בי. זה לא אופי. שנינו בהישרדות, מה אתה רוצה? את רק עשית לי... סוס לא! רע. את תרגיעי מאוד. אתה לא יודע שאי אפשר להרביץ אותה על סוס. אפשר. נכון? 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 את תרגיעי מאוד, אפשר להרביץ. אני יוצא מהסרט הזה, ביי. זה כל כך טוב. It's fun. אתה בא? לא? לא. טוב, מה אתה רוצה? שתעשי אתיופי, את לא עושה אותי. אוקיי, אני אעשה אותך. כפי שאתם זוכרים, זה יצפה יחסית את הפרק הראשון פה. יופי לך. אנה, אני אשכפל לך את הסאדל, קחי. לא שם. אוקיי. בוא נבנה את הדבר הכי מהמם בעולם. מה? לא יודעת. מה אתה רוצה שנבנה? XP נייף. הוא אומר שלי זה לא מספר, אה? אלף. טוב, מספיק, יש לי מספיק XP. זהו. טוב, יאללה, בוא נבנה. מה אתה רוצה שנבנה? יש לי רעיון מה לעשות. בשרת. את עדיין על גיי מוד? אוקיי. 10:15, זה הגיע ב-13:26 וקראה את זה ב-13:26. זהו, הפעם האחרונה שהייתה בוואטסאפ. בא לי לבדוק אם איזה באג עובד, אם איזה גליץ' עובד כאן טוב. בא לי לבדוק אם איזה גליץ' עובד כאן. מי? של... דנה? מה יש לו? הוא שולח לי הודעות, אמא תקבלי ליטור לזה, תקבלי ליטור לזה. לא יודע, מה זה? איפה הלך הסוס הלבן שלי? מה? מה? איך זה נסגר? אתה צריך זה. יו. תנסה עכשיו. לא, זה כותב בסרבר קלוס. טוב. קיצור, אז זה היה כל היום. תנו לייק, סאב. אל תשכחו לתת גם קומנט ויאללה ביי.